תודה, ימית. יש איזשהו רחש ברקע, אז אני מתנצל, אני עושה מיעוט, בסדר? ימית, את קו-הוסט? אני קו-הוסט, אז תשימי לב אם צריך לעשות מדי פעם השקטה. אז ערב טוב לכולם, ערב טוב לכולן. אני ארצה היום לעבור על השיעור של אתגרי המים, השיעור השני של אתגרי המים בזריזות, יש לנו 45 דקות, זה לא הרבה זמן. ובעצם לעשות את השיעור בפאסט פורוורד יחד איתכן, כדי לקבל הרגשה של איך זה אמור להיראות. וכמובן שנשאיר זמן לשאלות, אפשר גם לשאול תוך כדי שאלות. ימית, אם שואלים בצ'אט ואני לא שם לב, אז אני אשמח ככה אם תפני את תשומת ליבי. אפשר גם להתפרץ לדבריי, לפתוח מיקרופון ולשאול, אני לא יודע אם אני אענה מיד, כי אני רוצה שנתקדם בקצב הטבעי של השיעור. אני מניח שכולכן קראתן את ההנחיות למורים, ומן הסתם זה גם העלה שאלות, אבל אני לפני, כדי לא לפתוח בשאלות ולייצר איזושהי דינמיקה שמאפשרת לנו מכנה משותף, אני כן רוצה להתחיל בשיעור, וממש להעביר את השיעור פה, שוב, כמו שאמרתי, בפאסט פורוורד. זה שיעור שאמור להיות כיפי לתלמידים, למרות שהמערכת היא פשוטה, עדיין השאלות שעולות בו הן שאלות מעניינות, ויש בהן את הצד המדעי הזה של להתעכב גם על שאלות פשוטות ולנסות לדייק בתשובה. אפילו אם התשובה היא לא תשובה מדויקת מבחינה מספרית, לדייק באופן שבו אנחנו עונים על השאלות האלה, לשים לב לניואנסים, ובסוף אנחנו גם נראה שיש כמה מושגים שקשורים בהוראת המדעים, שקצת כמו בחג הפסח, שיש כמה דברים שחייבים להגיד, ואחרת אנחנו לא נצא ידי חובתנו, אז יש פה כמה דברים שאנחנו כמורות ומורים צריכים לראות בסוף השיעור, שעלו באופן אידיאלי מהכיתה, ואם לא מהכיתה אז מאיתנו, אבל עלו בצורה מפורשת בכיתה, והזכרנו אותם ודנו בהם, כי השיעור מזמן אותם, וממש מהיסודות הבסיסיים של השיעור. אני לא יודע אם כחלק ממה שעשיתן עד עכשיו, בדקתן מה הנפח של טיפה, או כמה גרם מים יש בטיפה, כמה חומר יש בטיפה, אבל אפשר לפתוח מיקרופונים, או לכתוב בצ'אט, ואם למישהו יש מחשבות על כמה גרם מים יש בטיפה, אז זה הזמן לומר לי. יש פה שקט כזה, אז אפשר לפתוח גם מיקרופונים, כדי שגם נשמע טיפה, נעשה קצת רעש, לפחות בהתחלה. צ'אט, הנה הצ'אט שלי. יצא לנו 100 טיפות 5 גרם. אוקיי. אז זה 5 גרם, אז 5 חלקי 100. 0.05, נכון? כן. 0.05 גרם לטיפה, ממש יצא בדיוק 5 גרם? לא, עכשיו אנחנו בשלב שהם צריכים לעשות ממוצע, ואז יחשבו את זה. אוקיי. ורושמים לי פה טיפה שווה מאית הגרם, כלומר 0.01 גרם. עוד אפשרויות? עוד, כאילו, מה זה אפשרויות? או מה שאתם חושבים, או מה שניסיתם? אני חושבת שזה 10 מיל. 10, מה זה מיל? 10 מיליליטר? לא. לא, מייל, סליחה. אז כמה גרם בטיפה? או כמה טיפות בגרם? כי מיליליטר במים זה גרם, נכון? מיליליטר במים זה גרם. נכון, כן. אז זה יכול להיות שהתכוונת להגיד יפית 10 טיפות במיליליטר, שזה 10 המיליליטר. שמך? כן, אני מתנצלת, היה לי משהו במיקרופון, כן. אוקיי, בסדר גמור. אז יש לנו פה 0.1 גרם, שזה 10, יש לנו פה מאית גרם, שזה 0.01, יש לנו 0.05, מה עוד? מישהו עוד רוצה לומר? תראו, שימו לב שההפרשים הם גדולים, כלומר בין 0.05, שזה 1 חלקי 20, ל-1 חלקי 10, ל-1 חלקי 100, יש בעצם פי 10 הפרש בין המאית והעשירית, זה פער של פי 10. אני רוצה רגע להסב את תשומת לבכם לשאלה, האם זה בכלל רלוונטי לשאול כמה גרם יש בטיפה? אולי טיפה זה דבר שיכול להיות כל דבר. יש בטבע טיפות בכל גודל? טיפות מים, לא טיפות של... אני עכשיו שואלת טיפות מים, האם בטבע, או בבית, או בחיים שלכם, ראיתם טיפות מים בכל גודל? כדור פינג פונג, ראיתם פעם טיפה בגודל של כדור פינג פונג? לא. לא. כדור גולה,
גולה של משחק. לא. לא. יש לי פה ג'לי בינס כאלה, אני אשים את זה על רקע היד, אז הוא לא יעלים לי את זה, ג'לי בינס כזה, כמו, אני יודע, סוכריית טיפה כזאת, מישהו ראה פעם? לפעמים כן. איפה? זה כמה טיפות ביחד, זה לא טיפה כמה אחת. טיפות, אבל טיפה בודדת? לא אפשר לראות בגודל הזה. אי אפשר. אז מסתבר שמצד אחד יש פה חילוקי דעות במרכאות, לא ויכוח, אבל חילוקי דעות של פי 10, זה עכשיו כבר הגדלנו לפי 100, כלומר טיפה לגרם או טיפה מאית הגרם. מצד שני, אין לנו חילוקי דעות, שזה לא כדור טניס, לא כדור פינג פונג, לא גולה של משחק, לא סוכריית ג'לי בינס כזאתי, זה משהו קטן יותר. עכשיו, האם טיפת מים יכולה להיות בגודל של, כאילו, מה זה קטן מדי בשביל טיפת מים? איזה גודל הוא קטן מדי שהוא בטוח, טיפת מים לא יכולה להיות כל כך קטנה. האמת שטיפות מים יכולות מאוד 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 קטנות, נכון? באירוסול. אם עושים משפריצר מים כזה על הציצים, הטיפות יכולות להיות פיציות, לא רואים אותן כמעט. אבל טיפה שמטפטפת מברז, עכשיו אני מגביל את עצמי, טיפה שמטפטפת מברז לא יכולה להיות פיצית כמו טיפה של האירוסול, נכון? אז אני שואל אתכם שאלה מצד אחד מוזרה, כי אין לה תשובה. כולנו פה אנשים עם ניסיון חיים ואין לנו תשובה, ומצד שני זה ברור שלא כל תשובה היא אפשרית. וזה נקודת המוצא לשיעור. אנחנו דנים פה בתופעה שמצד אחד, לשאול את השאלה הזאת זה משונה, כי ברור שלא כל הטיפות אותו דבר, ומצד שני השאלה לא מפגרת. ואם למישהו יש ספק אם השאלה מפגרת או לא, תיקחו פניסטיל. פניסטיל בא בבקבוק של, פניסטיל לא ג'ל, פניסטיל טיפות, בא בבקבוק ואתם מטפטפים או אופטלגין נוזלי, וזה תרופות, זה no joke, אף אחד לא מתבדח עם פניסטיל או עם אופטלגין. זה לא תיקח בערך או תיקחי בערך, זו תרופה. אומרים 20 טיפות, 10 טיפות, כלומר יש דבר כזה טיפה. אז עכשיו אנחנו בשיעור הזה נבדוק כמה גרם מים יש בטיפה אחת. ובשביל זה יש לנו ציוד, אני יכול לטפטף טיפה, וגם כמובן אני שואל על טיפה שנוצרת מטפטוף של טפי, לא כל טיפה, כי אירוסול זה טיפות קטנות יותר. יש לנו פה סטינג שמאפשר לדון בשאלה. אז לקחנו שאלה גדולה, הגבלנו טיפה את השאלה לטפטוף מטפי, וכמו שראיתם במדריך למורה, לא נוכל כנראה לבדוק טיפה אחת. כי טיפה אחת היא כל כך קטנה, שאם נשקול אותה, אז משקל רגיל לא ייתן לנו שום דבר, וגמד נפח לא ייתן שום דבר, אז אנחנו צריכים לשקול 100 או 50. עכשיו, יכול להיות שהתלמידים יגידו 50 ולא 100. במערך למורים, בדפים לכם, כתוב 100 טיפות, אבל לגיטימי שקבוצה תגיד שהיא רוצה למדוד 200 או 50. יש הרבה, מי שניסה לעשות את זה יודע שיש פה הרבה צחוקים. מאיפה באים, מי שעשה את זה שיספר מאיפה באים הצחוקים? בואו נעשה את זה ונראה. אז מה שנקרא, הכינותי מראש מים. אבל זה יהיה יחס אותו דבר, נגיד אם אני עושה 200 ציפות, או עושה 50, זה לחלק או ב-200 או לחלק ב-50, אז יצא נכון. אותו יחס. נכון. אז תכף נראה למה יש הבדל. אבל כולנו מסכימים שאחד לא מספיק טוב, וכנראה גם 10 לא מספיק טוב, לפי מה, אז למה, איך אני בוחר 50 או 100 או 200? שיקול דעת. בשלב הזה בעצם בכיתה אני מחלק אתכם לקבוצות, נכון? ואני משאיר לקבוצות לחשוב על השאלות האלה. כלומר, כל קבוצה צריכה לתכנן מה היא עושה ולרשום למה היא עושה את זה. ומי שיחליט שהוא מודד רק 10 טיפות, יגלה יותר מאוחר שמה הבעיה עם 10 טיפות? אפשר. המשקל שלי, שבעזרתו אני בודק כמה גרמים, יש כמה גרמים של חומר, לא מגיב טוב ל10 טיפות. זה לא רמת דיוק גבוהה. דרך אגב, יכול להיות שהקבוצות כן נרשמו מספרים כמו 0 נקודה, ואחרי זה בדיון הכיתתי יצאו להם תוצאות קצת... המשקל הוא קטן, קטן מאוד. כן, המשקל הוא נורא קטן. עכשיו, מצד שני, 100 טיפות, אף אחד פה לא יודע למה יש צחוקים ב100 טיפות? אז נעשה את הצחוקים ביחד. אני מתנצל שלא רואים אותי, אוקיי? יש אלמנט משעשע במה שהולך להיות פה עכשיו, רגע. טוב, אנחנו פה... אוקיי, יפה. אז אנחנו ניקח מפה 100 טיפות ולשקול אותן כאן, וכמו שכתוב בהוראות,
האמת שזה היה עדיף שזה היה עוד יותר נמוך ככה. כמו שכתוב בהוראות, אנחנו צריכים לשקול את הכוס לפני ואחרי, נכון? אם אנחנו, אומרים זאת הכוס שלי נגיד, אני אקח את הכוס הזאת. אם אני אקח את הכוס הזאת, כדאי לשקול אותה גם כשהיא ריקה, נכון? אז עכשיו המשקל שלי, אני אאפס אותו, אני לוחץ על תר, הוא מראה 0. עכשיו כשאני מניח את הכוס בעדינות פה, הוא רושם לי 3.82, זה לא יכול להיות, זה 38.2 גרם, נכון? כן, זה 38.2 גרם, ואני שוב, אני מראה פה ללמד את הילדים לרשום, מה שלא נרשם, נשכח בוודאות. יש לי כוס ריקה עם 38.2 גרם, ואני יכול עכשיו או לאפס או לא לאפס, זה לא משנה, אבל אני יודע כמה הכוס הריקה נותנת לי, אני אאפס פה בשביל הכיף, ועכשיו אנחנו נשאב מים עם הטפי, ואתם תגידו לי מתי אני מסיים 100 טיפות. רואים את הטיפות? אז נראה אם רואים אותן. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. מה כדאי להציע להם? שמישהו אחד יטפטף ומישהו אחר יספור. הצחוקים באים מזה שתמיד מאבדים את הספירה. ואם לוקחים 100, אם מי שיקח 200 לעולם לא יצליח. כי לעולם לא תגיעו ל-200. דרך אגב, הטיפה האחרונה ב-20, אתם שמתם לב מה יצא? שלא הייתה טיפה רגילה. זה כבר בעיה. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. אנחנו ב-40. אוקיי, אז מה אתם אומרים? נעשה 50 או 100? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 60, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, אלה לא טיפות סטנדרטיות, חלקם רואים. רגע, איפה הייתי? כמה טיפות כבר יש לנו? 70. אוי ואבוי, טוב מזל שמישהו פה זוכר, תודה על הזיכרון. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. דרך אגב, לקצב הטפטוף יש משמעות? 19, 80. עכשיו אנחנו ב-90 או ב-80? 90. ב-90. לקצב הטפטוף יש משמעות לדעתכם? אני חושבת לא. שלא. אז אני אגיד ככה. לא מגלה. לא מגלה, אבל אני כבר אומר, התשובה היא לא טריוויאלית, זה לא כל כך פשוט. צריך, אתם תראו את זה בכיתה, כי קבוצות שונות יקבלו תוצאות שונות, אפילו עם אותו הטפי. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, אנחנו ב-100 טיפות. 100. עכשיו, המשקל מראה לי פה מינוס 38.25, שזה על הכיפק, כי זה בדיוק כשהורדתי את הכוס בכלל, ועכשיו יש לי פה 4.32. אז יש לי 4.32, ואני רושם 4.32, לחלק ל-100, זה 0.04, ומי שדיווחה על 0.5, כנראה שזה די בכיוון, נכון? כלומר, אם זה 0.04, עכשיו יש פה קטע חדש. ילדים לקחו והם יחזרו על זה 3 פעמים, והם צריכים להסביר למה הם חוזרים על זה 3 פעמים. לדיוק. אתם ראיתם למה צריך לחזור על זה 3 פעמים, נכון? בטוח שלא דייקנו. ככל שחוזרים על הניסוי, אז יש דיוק יותר. נכון, ואני די בטוח, דרך אגב, שהיו פה 98 טיפות ולא 100. אני רימיתי ב2 טיפות. אולי, לא יודע, אולי התבלבלתי. כלומר, חייבים לחזור על הדבר הזה. אז אתם, והכי טוב, אידיאלית שהתלמידים יגידו שצריך לחזור. יכול להיות שמהכיתה זה לא יעלה, תגרו אותן, תשאלו שאלות כדי שהם יגידו שצריך לחזור. אפשר תמיד גם להפיל עליהם, צריך לחזור בשביל הדיוק. אבל כל דבר שהוא קונסטרוקטיביסטי עדיף, אם הם יגידו שצריך לחזור, זה אידיאלי. עכשיו, אם היינו פה בכיתה שלמה, לא כל הקבוצות היו יוצאות עם 0.0432. חלק היו מקבלות 0.05, חלק היו מקבלות דברים אחרים, ואנחנו רושמים את כל הדברים האלה על הלוח.
או במסמך שיתופי עדיף, יותר כיף, כי אז כל קבוצה יכולה להוסיף את של עצמה, אם שולחים גוגל שיט כזה. ויש פה דיון. הדיון הזה הולך לכל מיני מקומות, אבל עוד לפני הדיון, של למה המספרים הם לא אותו דבר ומה נעשה איתם, איזושהי הערה לגבי המספרים עצמם. 0.0432 לא אומר כלום לאף אחד. זו אומנם תשובה לשאלה, אבל זה לא ממש אומר לנו משהו. הרבה יותר נעים לחשוב על זה כ-20 טיפות בגרם, או לבוא ולהגיד שזה בערך 1 חלקי 20 גרם. 0.0432 לא כל כך מדבר אלינו, אז זה לא שזה לא התשובה, הייתי משאיר את זה, אבל הייתי מציג בכיתה, וברגע ששמים את זה בגוגל שיט, אם אני רגע אשתף מסך, אני רגע אפתח לי פה את הגוגל שיט, ואשתף מסך עם הדבר הזה, אם אנחנו נמצאים פה עם דבר כזה, וקבוצה אחת עשתה ממוצע ו-0.043, וקבוצה אחרת 0.052, וקבוצה אחרת 0.12, וקבוצה אחרת 0.033, וקבוצה אחרת 0.042587, משום מה. אז אפשר ללכת, בואו נוסיף פה עוד איזשהו משהו, 0.045. לא, דווקא אני מעריך שהם יזדרזו ויקבלו 6.5, אוקיי? לי יש תחושה שהם הולכים דווקא, שילדים הם חמים על ההדק והם יקבלו דברים כאלה. עכשיו, אפשר להחליט שעושים ממוצע כיתתי. כלומר, שאני לוקח את כל המספרים האלה, ומבקש פה במקום sum average, אפשר גם לקבל פה פונקציה של average, ולראות שטיפה ממוצעת בכיתה, בטפי, בטמפרטורה שלנו, במי ברז, בכל התנאים האלה שהיו משותפים לקבוצות, אבל מה שלא היה משותף זה קצב הטפטוף והסגנון, היא בערך 0.06. סליחה, אולי כן. זה קשור גם לגובה הטפטוף? כי אם הגובה זה כאילו גובה, כאילו אם זה למעלה, אני חושבת שהטיפה מתמזגת עם אבק, עם משהו, ואז היא מתכבדת, נכון? יהיה לה כובד יותר, כן, כאילו אם אנחנו מנמיכים, אז יש הבדל במשקל. מה שאני חושב זה ששווה לבדוק את זה. וזה בדיוק המקום שבסוף היחידה הזאת יש הצעה לתלמידים ללכת ולבדוק. אני נגיד חושב שזה לא אמור להשפיע הפקטור שאת מציעה, אבל וואלה, בניסוי כזה כל כך קשה, כלומר, ללכת ולהגיד שזה כן או לא, זה נורא מעניין. כי אני קראתי כי שהמשקל של הטיפות שיורדים מהעננים לא אותו דבר שמשקלם אחרת כאילו כשיורדים על האדמה, יש הבדל במשקל שהטיפה מתמזגת עם אבק וכל מיני דברים, ואז היא כאילו המשקל שלה יותר כבד מאז שהיא יורדת מהענן. אני לא יודעת אם זה נכון או לא נכון, כי אי אפשר כאילו לבדוק הטיפות בעננים. בעצם מה שאת אומרת זה שבתהליך יצירה אחר של טיפות נקבל טיפות בגודל אחר, וזאת נקודה חשובה. כלומר, בסוף כשילדים צריכים לנסח איזשהו תוצר, הם צריכים את המסקנה שלהם לסייג, ולהגיד שאת הגודל הממוצע הזה של הטיפות שהם קיבלו, הם קיבלו לטיפות שנוצרות באופן מסוים, שאולי לא דומה לאופן של יצירה של טיפות בענן, או אפילו טפטוף של פניסטיל מתוך בקבוק, שהנדסו את הפקק שלו בצורה מאוד מיוחדת. או לא מאוד מיוחדת, אבל אחרת. אני רוצה אבל עוד לפני שאנחנו עוברים לדיון הזה להגיד משהו שקשור בייצוג של מידע. המספרים האלה הם מספרים שהם לגיטימיים, אבל לגיטימי גם כן ללכת ולשאול כמה מיליגרמים יש פה, וכששואלים כמה מיליגרמים יש פה, אז אני בעצם שואל כמה זה 1,000 כפול הדבר הזה, ואני מקבל 43 מיליגרם, גם אלה יחידות לגיטימיות, מיליגרם. ואולי זה נראה יותר יפה כשבמיליגרם, אולי זה לא נראה יותר יפה. אולי אפשר לשאול כמה יש בגרם, כמה בגרם אחד. אם אני שואל כמה בגרם אחד, אז בעצם זה 1 לחלק לדבר הזה, אוקיי? צריך לעשות שווה ל1 לחלק למה שיש בתא הזה, ואני מקבל 23 טיפות בערך. הרבה פעמים נהוג לחשוב שיש 20 טיפות בגרם, אבל זה רק נהוג, ועובדה שזה לא תמיד יוצא לנו בדיוק. נראה לי עמית, תעזרי לי שם עם המיוט אול.
ברשיד. אני אעשה לעצמי לטעול, הופה, טוב, סטופ שייר, זה נעלם לי הדבר הזה ואני אחזיר אותו, רציתי להסתכל עליו. אם אני מסתכל שוב על הטבלה הזאת, אז אני רואה שיש קבוצות שהיו להם 30 טיפות בגרם, וקבוצות שהיו להם 23 טיפות בגרם, ו11 שעות בגרם, ולפני שאני אפרד מהטבלה, יש עוד דבר שצריך לדון עליו לגבי הטבלה הזאת, וזה המושג של שונות, או התפלגות. אנחנו מבינים שאין דבר כזה גודל אחד של טיפה. טיפות יכולות להיות במגוון של גדלים. טיפות לא יכולות להיות בגודל של כדור פינג פונג, הן לא יהיו 10 גרם, וכנראה שגם טיפה זה לא גרם. אבל ראינו שטיפות יכולות להיות אולי 10 גרם, וזה יכול להיות בתנאים מסוימים אפילו מהטפי הזה, טפטוף איטי מאוד שנותן לטיפה ככה לקבל את מלוא הגודל שלה, וטפטוף יותר מהיר שאולי יכול להגיע ל-30 טיפות, אבל זה בין 10 ל-30. ויש פה עוד משהו. אנחנו מאמינים לקבוצה שקיבלה 10 טיפות? אנחנו מאמינים לקבוצה הזאת או שאנחנו קצת חושדים בה? מה הייתם שואלים את הילדים שקיבלו 11 טיפות לגרם, או 0.09? תציעו לי משהו לשאול את התלמידים האלה. תזכרו שהם עשו 3 חזרות. הם צריכים לעשות את הממוצע של 3 החזרות? זה הממוצע של 3 החזרות שלהם. עכשיו אני רואה שיצא להם משהו נורא שונה מלאחרים, אז מה אני אבקש לראות? את התוצאות. את בואו נראה מה התוצאות בדיוק, שלהם. נכון? יצא לכם ב3 הפעמים הדבר הזה? אם יצא להם ב3 הפעמים הדבר הזה, זה מעניין. אולי הם עשו משהו אחר משונה. אולי יצא להם, בתוך ה3 פעמים שלהם, יצא להם דברים נורא נורא שונים. אז מצד אחד, יש לגיטימציה לבוא ולדבר על הטווח של התוצאות. מצד שני, אם למישהו יצא משהו נורא שונה מלאחרים, זאת נקראת תוצאה חריגה, וגם במדע לפעמים אנחנו זורקים החוצה תוצאות חריגות. כי אנחנו חושדים שמשהו לא היה בסדר בתהליך. אבל אם זורקים החוצה תוצאה חריגה, מה חשוב כן לעשות? לדווח על זה. לזרוק תוצאה חריגה ולא לדווח? לא במדע. במדע אתה זורק תוצאה חריגה, אתה אומר, יצא לקבוצה של דני, תוצאה נורא מוזרה חריגה, לא היה לנו זמן להבין למה, החלטנו לא להכליל אותם בממוצע, אבל הנה אנחנו מדווחים על זה. כדי שמישהו בעתיד, אם הוא ירצה להעמיק בנושא הזה, ידע שעשינו שם משהו, יש שם משהו שהוא יכול אולי לעניין. בסדר? מותר לזרוק תוצאה מאוד חריגה, אבל צריך לדווח. אי אפשר סתם לזרוק ולהגיד, יאללה, מכסים מתחת לשטיח. ואז אם אני מדווח על הכל, אז קודם כל, אני עושה משהו שהוא בתוך התרבות המדעית, וגם יש לי חומר לפוסטר, נכון? זה יותר מעניין, הסיפור שלי, אם גם זרקתי מישהו החוצה, ולא הכל הלך חלק. אז בשלב הזה של הניסוי, יש לנו על הלוח את התוצאות של כולם, אולי נעשה ממוצע כיתתי כמו שהראיתי באקסל, נדבר על תוצאות חריגות, ואני רוצה להגיד מה המילים שצריכות לעלות בחלק הזה של השיעור. חזרות על מדידה, כי זה מגדיל את הדיוק. ממוצע, כי כשאני עושה ממוצע, אני בעצם נותן מספר אחד שמייצג טווח שלא אמור להיות גדול מדי, נכון? גם בתוך הניסויים שלהם עשינו ממוצע, וגם עשינו ממוצע בכיתה. הלגיטימציה לעשות ממוצע, זה רק אם אני עושה ממוצע בין דברים דומים. כשהם עשו ניסוי בשל 100 טיפות, כל הטיפות נוצרו מאותו הטפי, נכון? אז יש לגיטימציה די ברורה לעשות ממוצע. למה לגיטימי לעשות ממוצע של תוצאות בתוך הכיתה? זה נראה פחות לגיטימי, כי זה קבוצות שונות, ועדיין התנאים הם דומים. אם קבוצה אחת תפתפה מטפי, וקבוצה שנייה תפתפה ממזרק, אולי לא לגיטימי לעשות בינם לבין האחרים ממוצע. כלומר, לא תמיד מותר לעשות ממוצע, אבל המילה הזאת היא חייבת לעלות, בכיתה, כלומר, חייבת לעלות. חייבת לעלות המילה טווח, טווח תוצאות. אם אתם רוצות להשתמש במילה שונות זה כדאי. שונות יש לה משמעות טכנית של וריאנס, אבל בשפה פחות טכנית שונות זה גם מבטא את הפיזור של הנתונים, וזה יכול להתבטא כטווח בין הכי קטן להכי גדול. אפשר להכניס את המילה סדר גודל, שזה קצת כמו הדיון שעשיתי בהתחלה, האם זה יכול להיות כדור פינג פונג, האם זה יכול להיות כדור טניס, האם זה יכול להיות גולה. אנחנו מבינים שלא כל סדר גודל הוא אפשרי, וצריך לדבר על תוצאות חריגות. שאלות על החלק הזה של השיעור. רוצה לשאול אם בסוף אנחנו כאילו מגישים אליכם את הטבלה של כל המדידות של הקבוצות, או מדידה אחת של כל הכיתה או כל שתי הכיתות שלנו? בעצם כל קבוצה צריכה לתעד את העבודה של עצמה.
וזה אומר שלכל קבוצה יש את הטבלה שלה, וכל קבוצה גם יכולה להשתמש אחרי זה בתוצאות של האחרים כשהם מספרים את הסיפור הכולל. הפוסטר, התבנית של הדיווח, מכילה תמיד את האלמנטים הבאים. מה השאלה? שזה כולל גם את הרקע לשאלה. מה אנחנו מתכוונים לעשות כדי לענות על השאלה, ולמה אנחנו עושים את זה? ומה התוצאות? לכל קבוצה יש את התוצאות של עצמה, אבל מותר לקבוצה לדווח, להשתמש גם על התוצאות של האחרים, כדי לדווח בסוף על מסקנה כללית. בגדול, מה שאנחנו עשינו פה עכשיו ביחד, עונה על כל הקריטריונים של המהלך הזה, וזה לא שאת כמורה צריכה לדווח על העבודה של כל הכיתה. כל קבוצה שתייצר עמוד אחד, ויש תבניות לזה יפות באתר של המפמ"רית, וגם אפשר לקחת ולעשות משהו שהוא פשוט מכיל את האלמנטים האלה שאמרתי עכשיו, בלי צורך להשתמש בתבנית. שוב, מה השאלה, איך אני הולך לפתור אותה ולמה, ומה התוצאות. וזהו, בסדר? ואז כל קבוצה יש לה תוצר משל עצמה, ותשלחו את כל התוצרים, תוצר של כל קבוצה. עכשיו, אפשר לחבר את זה לתוצרים של החלק השני של השיעור, או של האתגר, שזה מדידה של גליפה. אבל יש שתי שאלות נפרדות, כלומר, גם אם מחברים, אני חושב שעדיף לחבר את זה בשני עמודים נפרדים, ולא ביחד, כי זה לא מתחבר בצורה מספיק הדוקה. אז הייתי מפריד. עוד שאלות. לא הבנתי מה היית מפריד, שוב. יש לנו עכשיו חלק שני, שבו אנחנו נמדוד, נקבל הערכה לכמה מים דולפים לנו מברז מטפטף. אוקיי. שאלה נפרדת מכמה מים יש בטיפה. לא חייבים להכניס את זה לתוך, כלומר, זה שתי שאלות נפרדות, שתי המדידות הנפרדות, תוצאות הנפרדות, אז אין טעם להכניס את זה לתוך אותו דוח. אפשר פשוט דוח אחד כזה, דוח אחד כזה, ושוב, אין פה הכרח, כלומר, אפשר להחליט ששולחים את הדוח הזה או את הדוח השני, ולא את שניהם. אבל כל קבוצה שתעשה את זה לבד. אוקיי, מחויבים להגיש בתבנית ספציפית, או שאנחנו יכולים להגיש בכל דבר? יש תבנית מומלצת, ואני חושב שבניסוי כל כך פשוט, נחמד מאוד אם הילדים יעשו תבניות של עצמם, אבל שוב, אתן צריכות לראות שהם בתוך התבנית של עצמם, מה השאלה, איך החלטנו לענות עליה, למה החלטנו לענות עליה באופן הזה, ומה התוצאות. אם חורגים מהארבעה היסודות האלה, זה אולי נחמד, אבל זה קצת פחות מדעי. אוקיי. טוב. השלב הבא זה שאלה חדשה. כמה מים דולפים מברז מטפטף? באיזה מובן השאלות האלה דומות? אנחנו עדיין באותו קו מנחה של שאלות לא לגיטימיות לכאורה, כי הן לא מדויקות. מה זה כמה מים דולפים מברז מטפטף? תלוי בברז, תלוי בדליפה, תלוי במיליון דברים. אבל כבר ראינו שטיפה לא יכולה להיות כל דבר. וגם קצב טפטוף לא יכול להיות כל קצב טפטוף. כי אם הטפטוף מהיר מדי, אז זה כבר לא טפטוף, זה זרם. עכשיו, לגיטימי לשאול כמה מים הולכים לאיבוד בגלל זרם, ויש מיליוני דליפות מכל מיני סוגים. דליפות של זרם, דליפות של טפטוף. טפטוף זה סתם דליפה מסוג מאוד מאוד מסוים, זה לא הדליפה הטיפוסית. אובדן מים קורה ב1000 צורות. אבל יש משהו נחמד בלשאול על אובדן מים בטפטוף, בגלל הנראות של התופעה, ובגלל זה שלכאורה, אם זה טפטוף, זה קצת. אפשר לחשוב גם על שאלות אחרות. אבל צריך להגיד על ההתחלה, השאלה הזאת, מה שהמטרה שלה, זה לקבל תחושה לגבי כמה מים יכולים ללכת לאיבוד ממשהו שנראה כמו משהו קטן, ודבר שני, זה קצת המשך של חקירה של מה זה גודל של טיפה. כלומר, שאלתי מה זה גודל של טיפה, ועכשיו אני שואל כמה מים הולכים לאיבוד בטפטוף. כשההגדרה של טפטוף זה שכל טיפה יורדת לחוד. כלומר, טיפה אחת יורדת וטיפה שנייה נוצרת אחריה. עכשיו, כדי להראות לכם שזה לא שאלות שרק אנחנו שואלים פה בשביל להמציא המצאות, אז הנה סימולציה של טיפה, אוקיי? זו סימולציה שעשו בתוכנה שנקראת Nextflow Software, תוכנות מאוד מאוד יקרות, שמדמות מערכות פיזיקליות, תוכנות למהנדסות ומהנדסים. הסרט הולך להיות מאוד מאוד לא מרגש, מאוד מאוד לא מרגש, זה מרגש אנשים שאוהבים לעשות סימולציות. זה הכל. זה כאילו העניין. עכשיו, למה אני מראה את זה בכל זאת? כדי שאתם תראו, וגם תלמידים יוכלו לראות אחרי זה, טפטוף זה תופעה שאנשים חוקרים. זאת לא תופעה סתמית, זו תופעה פיזיקלית מעניינת. תראו, טיפה נוצרת, רוצה להתנתק, מתנתקת, ויש לה גודל מאוד מאוד מסוים.
אם היא הייתה גדולה יותר, היא כאילו הייתה צריכה להתנתק קודם. כלומר, יש כמות מסוימת של מים שהיא הכמות הקריטית שיוצרת טיפה. מה קורה עכשיו? עזבו עכשיו, הטיפה נופלת, אל תביטו עליה. תביטו עכשיו על המים בחלק העליון של הברז פה. תסתכלו איך נראים המים בחלק העליון של הברז. הם לאט לאט מתחילים להיבנות. המרצה, הפרופסור אני רוצה להוריד את הדבר הזה. הפרופסור פה בקורס הזה, שזה קורס ב-UCLA, האוניברסיטה, יש ב-LA כמה אוניברסיטאות, אבל זה University of California, לוס אנג'לס, אוניברסיטה רצינית מאוד, דן בנושא של טפטוף. כלומר, dripping faucet, זה קורס במודלינג, ואני לא אלאה אתכם בקורס הזה, אבל הוא אומר פה משהו, בגדול מה שזה רלוונטי לנו, שהנושא הזה של טפטוף הוא נושא רציני, וטפטוף זה לא כל דבר, לא כל דבר יכול להיות טפטוף. טפטוף זה דבר שאפשר לחקור אותו. גם הפרופסור מ-UCLA אומר, שימו לב, אם כל טיפה יורדת לבד, זאת אומרת שההיווצרות של הטיפה זה לא תהליך כאוטי. כי כשהטיפה נופלת, היא משאירה אחרי המים שמתנדנדים בברז. אבל אם יש מספיק זמן למים להירגע, הטיפה הבאה שתיווצר, תיווצר בצורה דומה. יש פה תהליך שחוזר על עצמו. אנחנו רוצים לשאול את השאלה כמה מים הולכים לאיבוד בברז, ושוב, לגיטימי שמישהו יגיד אי אפשר לענות על השאלה, אבל אנחנו נפתח את זה להימורים. וכל ילד יגיד כמה בקבוקים של חצי ליטר, 500 מיליליטר, אפשר למלא ביממה, 24 שעות מברז מטפטף. תגידו לי אתן, בצ'אט או בעל פה, אפשר לפתוח מיקרופונים, לעשות רעש, או לכתוב בצ'אט כמה בקבוקים של חצי ליטר מתמלאים ביממה מטפטוף. מברז מטפטף. כמה ליטרים? אני כבר ידע להכפיל בשתיים לבקבוקים של חצי ליטר. נראה לי 2.5. 2.5. מי רוצה להעלות את המחירה פומבית? מי רוצה להעלות או מי רוצה להוריד? לא, יש לי טפטוף בבית, במקלחת, אז אני שמה דלי, אז... נהדר. אוקיי. נראה לי. מישהו חושב שהטפטוף הוא הרבה יותר? נגיד 20, סדר גודל יותר? 20 ליטר? איך לחשב את זה בפרק זמן מסוים, ואז לחשב לנפח. מה שאת אמרת עכשיו זה מה שצריך לקרות בכיתה. אתן מעלות את השאלה, התלמידים מתחילים להגיד מה צריך לעשות, מחלקים לקבוצות, נותנים להם לתכנן מה לעשות, ולעשות את זה. וגם פה, שוב, יעלו המילים האלה, יעלו חזרות, יעלה ממוצע, יעלה בסוף הנושא של תוצאות חריגות, כי יהיה טווח. אבל אנחנו צריכים לייצר את המודל של ברז מטפטף, כי אין לנו ברזים. עכשיו, כדי לייצר מודל של ברז מטפטף, אנחנו ראינו שהדבר אבל הכי... אפשר גם, סליחה, כן, אפשר כן. גם פה לעשות נגיד בשעתיים ואז להכפיל? כן, בטח. ברור, אנחנו לא נבדוק ברז מטפטף שעה, אנחנו הולכים לבדוק חצי דקה. לא, חצי דקה. אבל יש שם עוד שאלה לגבי הגובה של המים בכוס. רגע, שנייה, שאלה טובה מאוד. ברז יש בו לחץ קבוע, more or less. לא יודע. אבל בכוס מים, המים, הגובה שלהם ירד. אז קודם כל, איך אני עושה ברז מטפטף בכיתה, וזה שוב, לשאול תלמידים, אנחנו לא נביא לפה עכשיו ברזים. אנחנו צריכים תופעה דומה. וברור שתופעה שהיא לא ברז, תהיה תופעה שהיא אולי דומה ואולי גם שונה. ואני חושב שהראיתי לכם את הסרט הזה, כדי לתת רעיון למה התופעות כן דומות. כי בסוף מים שמטפטפים מתנתקים כשהם מספיק כבדים כדי לייצר טיפה. וזה כנראה די דומה בין ברז לבין כוס, אבל זה לא אותו הדבר. לכן אתם גם מביאות מזלג וטובלות אגודל בתוך מים, ורואות שטיפות נראות שונה כשטובלים אגודל במים, או מטפי. אוקיי, יש לנו פה טפי, רגע, אני אקח את הכוס הרטובה, אנחנו נעשה את הטיפה. אבל זה משנה איזה חור עושים בכוס, אם זה בנעץ, במסמר, במחט, מאוד משנה, הקוטר ישנה, ולכן כדאי, אני חושב שכדאי להביא לכיתה מוצר אחד שעושה חורים כדי לקבל איזושהי אחידות, אבל אם קבוצה אחרת תעשה במשהו אחר, זה לגיטימי. מה שחשוב זה שהטיפות יתנתקו אחת, כי זה כן מייצר סוג של אחידות. לא אחידות מלאה, אבל זה מגביל את טווח המדידה, וגם אנחנו מדברים על תופעה מסוימת. אני ממליץ על זה, מה שעושים איתו חורים, יש לזה כל מיני סיבות שאני ממליץ על זה, קל להחזיק אותו, פחות תאונות, בסדר? זה יותר שליטה. כל מיני דברים אחרים, יותר תאונות, ותאונות כאלה, בוא נגיד ככה, to be on the safe side, אני אומר לכם, תעשו אתן את החורים בכוסות, ואל תיתנו לילדים לעשות, מה גם שהם עלולים לעשות חורים אחד בשני. אבל לילדים ממש ממש חמודים, שאתם סומכים עליהם, אולי זו קבוצה של בנות, אפשר לתת להם לעשות לבד את הדבר הזה, וגם פה שימו לב, הכוס הזאת היא לא שטוחה. יש פה קצת עניין של חוכמה, אם לעשות החור באמצע או בצד, יגלו שזה לא אותו הדבר, אבל שיגלו, לא נגלה להם הכל. אני עושה את החור יחסית בצד, הנה זה צ'קמק לי את הכוס,
זה לא היה מספיק חד, לא ניסו את החור מבפנים. לא, מפתיע. קליק קלק, עשה חור. לא רואים את החור, הוא קטן. אפשר איך נדע שהוא קיים? אפשר לחמם את הסיכה לא, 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 זה רעיון טוב, אבל הם מבוגרים, בסדר? לא בכיתה, אפשר לחמם את הסיכה, זה מה שאני עשיתי בבית באחד הבדיקות שלי. אוקיי, איך אני יודע שעשיתי חור? נהדר. עכשיו, אלה טיפות שכל אחת יורדת לבד, זה לגיטימי. הופ, לא לגיטימי. אז אנחנו צריכים להבין, זה כנראה היה חור גרוע. נסתום אותו עם מסקינג טייפ, ונעשה חור אחר. אני רוצה חור שמטפטף יפה, ואני גם רוצה לשלוט על גובה המים בכוס, ולכן רשמתי עם מסקינג טייפ, אוקיי, עם סרגל, ומסקינג טייפ, אפשר לרשום על הכוס ישירות, וטוש שלא יורד במים, את הגובה. ואז אני יכול לראות שאני תמיד אהיה במים באותו הגובה, אני מקווה שהכוס הזאת לא עברה איזשהו קלקול, אני אמלא מים עד 6 סנטימטרים, ואני רואה, זה קצת יותר מדי, אתם רואים שגם גיגית זה דבר די חשוב לניסוי הזה, וזה מטפטף לא רע. אבל עכשיו עולה השאלה, שאם אני אחכה דקה, ואני אשקול את כמות המים, אני יכול לספור את כמות הטיפות, כי בטבלה ששלחנו לכם יש כמה טיפות ב10 שניות, אבל זה לא יענה על השאלה של כמה מים. הכמה טיפות זה נורא נחמד, זה עונה על שאלה של קצב. אתם תצטרכו בכל מקרה לשקול גם בעזרת המשקל כמה מים, כלומר לקחת איזשהו כלי קיבול יבש, לשקול אותו כשהוא יבש, 3 נקודה משהו, ובמשך, עם סטופר, במשך חצי דקה או דקה, לראות כמה מים יורדים. ואז אם זה דקה, לפעול ב-60 כדי להגיע לשעה, וב-24 כדי להגיע ליממה. איך לשמור על כמות המים פה קבועה? כי תראו את הטפטוף, את הקצב הזה, עכשיו אני אוריד את כמות המים ל2 סנטימטר, תראו, אוי ואבוי, זה קצב הרבה יותר נמוך, נכון? וזה לא קצב בכלל. אם אני אעלה ל4 סנטימטר, בבית זה עבד לי ב2. אבל הנה, 4 סנטימטרים יש טפטוף, אבל טפטוף יותר איטי. אז אני בעצם לא רוצה שגובה המים ישתנה בדקה הזאת. איך למנוע מגובה המים להשתנות במשך דקה? לא להשתנות. מגובה המים התכוונת לא להשתנות. אני לא רוצה שישתנה, אבל המים מטפטפים, אז הם הולכים לאיבוד. מוסיפים מים. אז איך לפצות על זה? מה, להוסיף כל הזמן? איך להוסיף כל הזמן? לפתוח את הברז ליד? לא יודעת. אוי ואבוי, אם אני אפתח את הברז זה יגלוש. לא, טיפות, בטיפ-טיפה, לא? איך להוסיף בטיפות? לטפטף עם טפי אולי. לטפטף עם טפי זה רעיון טוב, קצת מעיק. עוד כוס כמו זאת. כוס כמו זאת, עוד כוס כמו זאת. הכוס העליונה לא אכפת לי ממנה, כל התפקיד שלה זה לטפטף לכוס התחתונה, כדי שהגובה מים בכוס העליונה לא ישתנה. לא צריך גם שקצב הטפטוף יהיה זהה לחלוטין, העיקר שיהיה איזשהו פיצוי על ירידת הגובה, ושמישהו יסתכל שהמים לא משתנים את הגובה שלהם. אל תגלו את האפשרות הזאת לילדים. לא הבנתי מה, סליחה, לא הבנתי מה. אל תגלו את האפשרות הזאת לילדים. בסדר? תנו להם לגלות את זה. תנו להם לגלות את זה לבד. אולי הם גם יעלו על רעיונות אחרים. חלק אולי גם יעשו דברים אחרים. זה נורא חמוד. שוב, גם הניסוי הזה ממשיך לטבלה. עושים את מה שעושים לפחות 3 פעמים. יש פה כמה תרגילי כפל, כלומר זה בדיוק המקום שבו מתמטיקה פוגשת את המדע, כי אנחנו צריכים לקבל כמות מסוימת של גרמים בחצי דקה, כדי להגיע, נגיד בדעתי חצי דקה, אז אני צריך לכפול את זה ב-2 כדי להגיע לדקה, ב-60 כדי להגיע לשעה, וב-24 כדי להגיע ליממה. הטפטופים שאני עשיתי עם הכוס הזאת בבית, היו בין דליפה של 2.5 ליטר ליממה, לדליפה של 7 ליטר ביממה. עכשיו, התלמידים סיימו, יש להם חומרים גם בשביל לדווח, אפשר לדבר איתם שוב פעם על, לוודא שדיברתן על חזרות, תוצאות חריגות, ממוצע, שונות, כי לא כל הכיתה יש להם טפטוף, כל אחד עשה את החור קצת אחרת, אבל עדיין זה לא יהיה מעבר בין 2 ל-10, כלומר אנחנו בטווח הזה של טפטוף, זה הטווח שנוצר מהחורים האלה כמובן. כן, מהסיכות האלה. לא הבנתי, הגעת על מ2.5 ל7 או ל10 אפשר להגיד? זה מה שיצא לי. בבית הצלחתי לקבל מהכוסות האלה, באמצעות חורים כאלה, אבל גובה שונה של מים, בין 10 ליטרים ליממה ל2.5 ליטרים ליממה.
גובה שונה של מים, לא הוספת גובה כל שונה הזמן. של מים, כן, גובה שונה של מים, לחץ אחר. אז אנחנו כמובן לא, שגם אבל הילדים אנחנו כדאי לא שיחשבו עושים מה את זה. הקשר. סליחה. אנחנו לא נעשה את זה, אנחנו נמלא את הכוס עם כוס מעל מטפטפת. בסדר, אבל אפשר לעשות את זה פעם אחת לגובה של 6, ופעם אחרת לגובה של 4, פעם אחרת לגובה של 2. לעשות זה כמה המחקר שאנחנו אופציות? צריכים לעשות, נכון? תשמעו, המילה צריכים פה בעיניי היא קשורה גם לכיתה וגם אליכן. אני חושב שזה מאוד מאוד מרשים, אם בסוף יש את הניסוי הזה גם ל-6, גם ל-4, גם ל-2, אולי גם ל-1, אולי ל-6, 5, 4, 3, 4 גבהים שונים, 4 קצבים שונים, הילדים רואים מגמה, יש הרבה על מה לדבר, אבל לא חייבים. תראו, הילדים צריכים ליהנות ולצאת מפה עם המסרים הבאים. אני קורא פה מדף מסרים, כמו פוליטיקאים, חזרות, תוצאות חריגות, ממוצע, שונות, סדר גודל. כלומר, צריך פה גם איזשהו חינוך מדעי, אם אפשר יותר, כמו מגמה, כמו השפעה, לשמור על כל... תראו, אם אתם בודקים השפעה של פקטור אחד על פקטור שני, אתן יודעות טוב מאוד להגיד שכל שאר הגורמים צריכים להישאר קבועים, כי זה הפרדת משתנים. כלומר, אני אשתמש באותה הכוס, באותו החור, אני לא אבדוק גבהים שונים, השפעה של גובה בכוסות שונות עם חורים שונים. נכון? אבל זאת אפשרות ההרחבה הטבעית של השיעור הזה. יש עוד מה שצריך לקרוא בסוף השיעור, והוא נרמז בדפים למורה, אני רוצה פה להגיד אותו במפורש, כי הוא לא כתוב שם. בואו ניקח רגע 2 ליטרים ליממה. 2 ליטרים ליממה. בשנה, 700 ליטרים בערך, נכון? 365 כפול 2, אני מעגל קצת 700 ליטרים בשנה. ביג דיל? אורי, תגיד אבל משהו. כפול כמה במדינת זה השלב ישראל? שאורי אומר משהו. ביג דיל, 700 ליטר בשנה? וואי. אבל זה רק מבית אחד, אז... עשו לך את העבודה, אורי, הוא לא הספיק. זה מבית אחד. כמה בתי אב יש בישראל? נכון. כשהילדים יסתכלו בוויקיפדיה או בקו-פיילוט, דרך אגב, השאלות האלה חסינות קו-פיילוט, אם הם יכתבו ב-ChatGPT כמה טיפות מים ביממה וכל האלה, אני ניסיתי. ה-ChatGPT הוא יודע לחשוב לא רע, אבל בחשבון הוא לא יודע אפילו לכפול ב10, אז הוא לא ייתן תוצאות טובות. הם יצטרכו לעשות את זה לבד. כמה משקי בית יש בישראל? בערך 9 מיליון תושבים בישראל. אבל כמה משקי בית בערך יש? נגיד 5 מיליון. בואו נכפיל רגע במיליון. נגיד שבמיליון בתי אב מאבדים 700 ליטר בשנה. עכשיו יש פה משהו שהוא לחלוטין חינוך מדעי מתמטי. לכפול 700 ליטר במיליון, זה לא משהו שהילדים עושים ביום יום. זה משהו שווה לעשות על הלוח. 700 כפול מיליון, 700 מיליון. אבל ליטרים, זה בדרך כלל לא מחייבים אותי בליטרים. בסוף החשבון מים, ואפשר לדבר איתם על חשבון מים, זה בקוב. אלה חשבונות שכדאי לעשות. יש לנו פה עוד כמה שניות לשיעור, אני כן אשנה רגע את המסך ל-share screen, בואו נלך רגע לפאורפוינט, אבל אני אעשה פה רגע מצגת חדשה, תגידו לי אם אתן רואות, זה התבנית היפה של המשרד, אני רגע עושה, אתן רואות עכשיו משהו חדש? או לא? שאתם עדיין בתבנית של הפוסטר? כן, ראינו את החקר, תבנית החקר. אז אני עושה רגע סטופ share, ואני אעשה share חדש למשהו לבן. הוספה... משהו כזה. יש לי 700 כפול מיליון. ככה כותבים מיליון. אז זה 700 מיליון. אוקיי. 700 מיליון, אבל אם אני רוצה לשאול כמה קוב זה, אני בעצם צריך לחלק ב-1000, כי כל 1000 ליטרים זה קוב. אז אני מקבל 700,000 קוב. 700 מיליון, כן. אמרנו 700 ליטר בשנה, דעתי אני קצת פספסתי עם השנה הזאת. 2 ליטר ביממה, 700 ליטר בשנה, 700 מיליון, אם בהנחה שיש מיליון בתי אב יש יותר כמובן, אבל נגיד שרק במיליון בתי אב יש טפטוף, נגיד. אז אנחנו קוראים 700,000. מה עם עסקים ותעשייה כן, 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 חקלאות? יש לנו עוד הרבה צרות. אני פה רק רוצה להגיד שטפטופים קטנים בסוף מצטברים למספרים גדולים. עכשיו, כמה עולה קוב? יש גם יותר מברז אחד בבית. נכון, אבל נגיד שרק אחד מטפטף. כמה עולים 700,000 קוב? אם כותבים כמה עולה קוב, מגיעים לאתר של רשות המים. עם הרבה נתונים מעניינים. אחד מהם אומר שעלות ממוצעת של קוב זה 9 שקלים.
החיוב הביתי שלנו מתחיל מ7 שקלים, הוא קופץ ל14 שקלים מעל כמות מסוימת, אפשר לדבר על זה בכיתה אם יש לכם תלמידים ותלמידות שזה מעניין אותם, אחרת אולי כדאי להימנע, אבל אנחנו מדברים פה על משהו כמו, אם אני כופל את זה ב10 שקלים, 7 מיליון שקלים. ככה, בקטנה, מקצת טפטוף, 7 מיליון שקלים. זה לא צחוק, זה 7 מיליון שקלים שמשמעותם לטהר עוד מים, לשאוב עוד מים, זה אנרגיה. כלומר, הכסף הזה, ה7 מיליון שקלים האלה מתרגמים להשפעה סביבתית. כי בסוף זה לא רק כסף שיוצא, זה כסף שיוצא בשאיבה ובהתפלה. כלומר, הוא משפיע על הסביבה שלנו, לא רק על הכיס, אלא בעצם גם על האקלים. אז יש טעם... אבל אנרגיה. אני יכולה להעיר משהו? בטח, זה הזמן. זה נראה לי כאילו הלכנו באמת על טיפות, אבל אם אנחנו כבר, איך אני אומרת, במרכאות מבזבזים את הזמן הזה בכיתה, אז חיסכון במים אנחנו יכולים לעשות בדברים הרבה יותר גדולים, של 11 ליטר באצלה וכולי, כאילו הלכנו פה על טיפות, אבל יש דברים שהם יותר חשוב לעשות אותם לפני לטפל בברז מטפטף, כך נראה לי. תראי, הבעיה, אז התשובה מחולקת לשתיים. קודם כל, האתגר השלישי, שהוא חם בתנור ועוד מעט יצא, מדבר על כמויות גדולות הרבה יותר, הוא באמת מדבר על המים הגדולים, לאו דווקא על חיסכון, חיסכון זה רק אספקט אחד שלו, הוא מדבר על הגירה, אבל שם אנחנו נדבר על כמויות גדולות. זה הערה ראשונה. אז אנחנו מטפלים בכמויות גדולות באתגר הבא. הערה שנייה, את צודקת ולא צודקת, כי בגלל ההיגיון, יש פתגם באנגלית, תדאג לאגורות, השקלים כבר ידאגו לעצמם. כלומר, אפשר להגיד את זה גם בעברית, אבל אולי שזה בעוד שפות, אני מכיר את זה מאנגלית. זה נכון שאם את יכולה להגיד, אני לא רוצה לדאוג לאגורות, אני דואגת למיליונים, אני עושה אקזיט, מה אכפת לי מהאגורות? אבל מצד שני, מי שדואג לאגורות, גם עושה בזה משהו. ואם אנחנו נגיד שטפטופים של טפטוף לא אכפת לנו, אז זה השפעה גדולה. לא שלא אכפת לנו, בזמן הזה אני יכולה להשיג עם התלמידים יותר במשהו אחר. זה נכון. הנקודה פה באה, דבר ראשון, ללמד, כלומר, החינוך המדעי פה הוא לא רק החיסכון. החינוך המדעי פה קשור לחזרות על ניסוי, הערכת סדר גודל, שונות, טיפול בתוצאות חריגות, אוקיי? ממוצע, כל הדברים האלה הם ערכים מדעיים. לא, וגם חשוב שאפשר לעשות את זה בכיתה, ואת הדברים הגדולים פחות. אבל גם אי אפשר לזלזל בדברים הקטנים. אני, בשיחה עם אורי, הוא אמר לי משהו שהדהים אותי. אני רגיל לחשוב שטפטפות זה הגאולה לעולם, כי במקום לבזבז מים והשקיה, אתה עושה בטפטוף. אבל לא לקחתי בחשבון את מה שאני יודע מהגינה הפרטית שלי. טפטפות, כל הזמן יש פריצות בצינור, וכל פעם שיש פריצה בצינור, אז בבת אחת אתה מפסיד, עד שאתה שם לב לזה, אתה מפסיד כמויות של מים, כי זה מים בלחץ. נכון. הצנרת היא לא צנרת שגם נועדה כל כך לעבוד בלחצים, לא כמו הצנרת הביתית. אז אתה נורא שמח שאתה חוסך בטיפות, אבל אתה מפסיד מדי פעם בזה שיש פריצות. ו-all in all, מערכות של טפטפות, כנראה שהן כן חסכוניות, אבל זה לא כל כך טריוויאלי. אז יש פה משמעות גם לחיסכון של הטיפות. אבל מעבר לזה יש פה גם הרבה עיסוק בתופעה מדעית. דרך אגב, אם הייתי שואלות אותי לאיזה מהמדעים הדבר הזה שייך, כימיה, ביולוגיה או פיזיקה, מה אתן הייתן אומרות? פיזיקה. אני מסכים, זה ממש פיזיקה. זה ממש פיזיקה. והרבה פעמים אנחנו לא עושים שיעורי פיזיקה ביסודי, אפילו לפעמים לא בחטיבה. וגם שיעורי פיזיקה בחטיבה, זה קצת לפעמים נראה כמו הקדמה לתיכון, כוחות ומהירות. והנה משהו שהם לא יעשו בתיכון בפיזיקה. ממש חקירה של מערכת פיזיקלית, שיש בה שונות לא קטנה, אבל זה לא יש בה שונות, אבל אין בה הפקרות. אין בה הפקרות. זה בין לבין. אני רוצה להגיד אנחנו צריכים כבר לסיים תכף. כן, אני רוצה רק משפט, סיור במפעל נטפים בקיבוץ חצרים, ישלים את התמונה פה, כי יש שם ממש סטארט-אפ בעניין הזה. כן, יש לנו יותר, בישראל יש שני מפעלי טפטפות ענקיים, אחד בנען, ששייך לקונגלומרט שנקרא ז'אן, הודי, ואחד את נטפים, לא יודע אם זה ותיק בעצם, אבל כמו כל דבר, עד שחושבים על פטנט אחד, כבר יש יותר מחברה אחת שעושה אותו. זה כמו שמובילאיי, אני לא יודע אם אתן יודעות, אבל מובילאיי גם כן, יש יותר מחברה אחת שעושה, מובילאיי בארץ, יש יותר מחברה אחת שעושה נהיגה אוטונומית. אבל זה נחמד. עוד שאלות. טוב, אני מקווה שתהנו.
נקווה שזה יהיה כיף בכיתה, ושיצאו תוצרים נחמדים שישקפו את הכיף. בסדר? רגע, ושוב, עוד שאלה יש כן, לי, כן. לגבי הלחץ, מברז מטפטף, יש לחץ שונה מהמודל שעשינו בעצם עם הכוסות. אז אני אענה פה מה תשובה של ההבדל פיזיקאי. בלחצים? אוקיי, אני אענה פה תשובה של פיזיקאי. קודם כל, ראינו שגם בכוס יש לחצים שונים. כן. והם משפיעים מאוד על קצב הטפטוף. אבל אם תיקחו את הכוס ותשימו יותר מדי מים, זה כבר לא יהיה טפטוף, אלא יהיה זרם. מה שאומר שגם בברז, זה שהברז יכול לתת לחץ גדול, לא בהכרח יסתיים בטפטוף. טפטוף זו תופעה פיזיקלית מאוד מסוימת, שבה המים נוצרים, הופכים לטיפה, מתנתקים, ויש זמן לטיפה הבאה להיווצר. לא כל, כלומר זה שאני אגדיל את הלחץ, לא בהכרח ישנה את הטפטוף, כי מתי שזה פשוט יפסיק להיות טפטוף. תגדילי את הלחץ, תקבלי יותר זרימה. לא, אבל בברז יש לחץ קבוע, ובכוס אין לחץ קבוע. בגלל זה התחכמנו ושמנו כוס מעל כוס. כן, או בשיטה זהו. אחרת. כן, ודרך אגב, אם ילדים לא יחשבו על כוס מעל כוס, פשוט שישפכו כל פעם מים בעדינות, ואז הם פתאום יראו שהקבוצה שלידן בנות עשו כוס מעל כוס, ויגידו, וואי, איך לא חשבנו על זה. אל תיתנו אבל להם אם את התשובה. נגיד שיש אל תיתנו להם את לתלמיד התשובה, אחד, שהם יחשבו על זה בעצמם. כן. אם נגיד לתלמיד אחד יש באמת ברז מטפטף בבית, אז אפשר שהוא יעשה את המדידה בשביל הקבוצה שלו נגיד? זה חמוד, אבל שיעשה כן. גם בכיתה. כן, ברור. כן. לא הרחבתי את הדיבור על זה, שגם מעניין לשאול אותם אם זה בכלל היה לגיטימי לעבוד עם כוסות עם חור, כדימוי, כלומר, דיברתי על זה קצת, כמודל כן, לברז. הסוג המודל. נכון, זה סוג המודל. עכשיו, כשאומרים מודל, בטרמינולוגיה שהמשרד החינוך מדבר בה, מודל זה בדרך כלל דבר שמסביר. אוקיי? ופה אין לנו דבר שמסביר. אבל יש גם סוג של מודל שנקרא מודל מכניסטי, מודל שיש בו את המנגנון של התופעה. המודל שלנו מכיל את המנגנון של התופעה, גם אם הוא לא בא להסביר, הוא מאפשר לנו למדוד את התופעה או לחקור אותה בתנאים נוחים, ואמרה פה מישהי בצדק רב. קשה להביא את הדברים האמיתיים לכיתה. כשאני רוצה לחקור, אני רוצה משהו שנוח לחקור אותו. נגיד, אנשים של ביולוגיה חוקרים הרבה מאוד את הזבוב דרוזופילה. למה חוקרים את הזבוב דרוזופילה? גם כשרוצים לענות על שאלות שקשורות לבני אדם. דרך אגב, הזבוב הוא לא יונק. כלומר, לחקור דרוזופילה זה לחקור משהו נורא אחר. אבל זה נוח. בדרוזופילה, אחד הדברים שנוחים, זה שמעמידים צאצאים מאוד מהר, אפשר לעשות כאילו אבולוציה מאוד מהירה. הדורות מתחלפים במהירות. אז אם זה נוח, אני משתמש בזה, ככה זה. אפילו אם יש בזה פגמים. כלומר, פגמים במובן שזה לא אותה תופעה. אבל זה גם נושא מעניין לדבר עליו. טוב, נראה לי שאפשר לסגור פה את המפגש. אנחנו ממש ממש מחכים בכיליון עיניים לראות מה עשיתם בכיתה, לראות איך הילדים מדווחים על זה, ושוב, הם צריכים ליהנות. הם צריכים ליהנות, אבל אתם צריכות לבוא עם דף מסרים. אוקיי, ליהנות, אבל לזכור שבניסויים האלה יש חזרות כדי להגדיל את הדיוק. אנחנו עושים ממוצע, אנחנו מתייחסים בסוף לשונות, ולטווח התוצאות, ואנחנו מטפלים בתוצאות חריגות בלי לטאטא מתחת לשטיח. מותר לזרוק אם אנחנו חושדים שמשהו לא בסדר, אבל לדווח. עכשיו, לצרף תמונות? בטח, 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 בטח. גם אני פתחתי פה מצלמה, תראו לכם שרק הייתי מדבר ולא מטפטף. תמונות או סרטונים? סרטונים עוד יותר טוב, תצרפו לינק לסרטון. אבל הכל לעשות במסמך, מה, וורד רגיל? תשמעו, בסוף הפורמט הכי טוב הוא באמת הפורמט שנמצא באתר המפמ"רת, ואני לא סתם מפנה אתכם אליו, כי יש שם עוד הרבה דברים טובים, אז אם תלכו לשם כבר תראו עוד דברים טובים. לוקחים עמוד של פאורפוינט, והעמוד של הפאורפוינט הוא צריך להיות ויזואלי, כלומר אל תלכו על סרטונים בלי תמונות, זה לא בסדר, כי סרטונים בלי תמונות זה לא יפה. אז שיהיו תמונות, אבל תמיד אפשר לשים גם לינק לסרטון. אני חושב שגם הילדים ייהנו מלהכין סרטון. ושוב, לכן יש מטרה להעביר כמה ערכים מדעיים, אבל אם הילדים ייהנו, זה גם באמת יעבור. ואם לא, הם פשוט יעשו דברים אחרים. בעצם אפשר גם במצגת פאורפוינט נכון. להשיג את הכל. מה זה מצגת? עמוד או אחד, בקנבה? כן. אפשר העמוד של בקנבה? הבוסטר, מה קנבה זה שהצגת, נכון? חמוד, פאורפוינט זה חמוד. העמוד של הפאורפוינט, מה שהצגת, זה הבוסטר שאנחנו משתמשים בו בזמן אני חושב, אורי, אתה בסוף רצית פאורפוינט, נכון?
זה לא משנה, כל דבר לא משנה. שניתן להשיג זה פנטסטי. בדיוק, בסדר. אנחנו אתם נמצא תעשו את מה ש- הדרכים איך לשווק את זה. בסדר, אוקיי. אוקיי. טוב, דני, אנחנו נסיים כי אני צריכה לפתוח את הסשן הבא. מעולה. אז תודה תודה רבה רבה. לכולם, ואם יש תודה. לכם שאלות תודה אתם רבה. מוזמנים לפנות אלינו במייל או בוואטסאפ, גם ברמה הפדגוגית וגם ברמה התפעולית, אנחנו זמינים עבורכם. תודה רבה. יופי. תודה רבה והרבה הצלחה. ביי, תודה. ביי.